מה דעתכם על החידוש העצום שאתם או הילדים שלכם בעוד תקופה קצרה תיקחו סקסופון או קלרינט ופשוט תשבו עם חברים או באירוע ותנגנו? פעם, בשביל ללמוד סקסופון או קלרינט, היו צריכים ללכת לבית ספר למוזיקה מטורף. לשבת, ללמוד תיאוריות וסולמות. רק יחידי סגולה היו זוכים במתנה הגדולה הזאת לחיים. וכרגע יש חידוש אדיר מבית הקמפוס לנגינה יהודית. כמו שתינוק מתחיל דבר ראשון לדבר, ורק אחרי זה הוא לומד קרוא וכתוב, כל אחד מכם יכול בתוך תקופה קצרה לנגן בקלרינט או בסקסופון, ותבינו איך זה יעבוד. אתם מקבלים קורס, אתם לא צריכים מורה פרטי שישב איתכם. קורס מושקע מטורף, ב-4K, שמלמד אתכם את כל השלבים לנגן משמיע. בתוך חודשיים אתם יכולים לראות תוצאות. אתם לא צריכים לקנות קלרינט וסקסופון, אתם תזכירו ב-100 שקל לחודש סקסופון, ב-60 שקל לחודש קלרינט, יש להם שיתוף פעולה, ובסכום לא גבוה אתם תיכנסו לקורס מדהים שילמד אתכם לנגן משמיעה. יש גם הטבה מיוחדת, לא רק שהקורס הזה לא יקר, אתם מקבלים חודשיים מנטור אישי בוואטסאפ, בשיחות וידאו שילווה אתכם וייתן לכם את כל התיקונים, ואתם לא מאמינים, אבל אתם יכולים את החופש הגדול הקרוב לנצל במקום להיות דבוקים למסכים, ילדים מגיל 12 ואתם מבוגרים, לקחת את זה כפרויקט ופשוט ללמוד לנגן בסקסופון וקלרינט. האמת שזה חלום שלי, זה מחבר, זה עוזר לנפש, זה פותר בעיות של חרדה, זה יוצר חברים, זה עושה שמח בכל מקום, ואולי גם תמצאו מקצוע מדהים לעתיד. אין דבר שיכול להיות יותר גדול מהדבר הזה. אני שם לכם קישור לתפוס את המבצע הזה. אני לא יכול לכתוב לכם את המחיר, כי המחיר הזה זה סודי, המחיר הזה הולך לעלות, וזה מבצע חד פעמי, ובעלות קטנה אתם יכולים לצאת לדרך מוזיקלית ומרגשת. שם לכם קישור.